אז הוא סיפר סיפור, רגע, אז הוא סיפר סיפור, שהוא דיבר עם מישהו, ואחרי והוא התחיל לשאול את הבחור שאלות, ואחרי שלוש שאלות, הבחור אמר לו, למה אתה חופר? ואז מה הייתה, מה האמירה שלך הייתה על זה? אמרתי שאנשים לא באמת רוצים לדעת על הפנימיות שלהם, על אתה בא, אחרי שלוש ארבע שאלות, אתה כבר אומרים לך, חופר, מספיק לי, לא יותר מדי עמוק. נראה שאנשים כאילו, מה שקרה זה היה כזה דבר. שאלתי את הבן אדם, דוגמה, למה אתה הולך... תקשיבו את הסיפור, כי אנחנו תכף רוצים להפוך את הפירוש שלו לסיפור. כן. בקרון הבן אדם הזה הולך לאיזה... לא משנה הסיפור. לא, זה לא משנה. לא, הוא הולך לאיזה מקום, כי בכל מישהו, לא, בוא ניקח בן אדם אנונימי אפילו מה לעשות. לא, מישהו, כן, סתם. הוא הולך ללמוד לרוחניות, משהו פנימי. גם אם הוא לא הולך ללמוד. לא משנה. לא, בוא נחודד, זה כבר הוא להוסיף. זה נכון, אבל זה כאילו מה שהדליק, כאילו יותר. כאילו מה, אתה לומד על עצמך, וזה, אתה לא שואל את עצמך את השאלות. אז שאלתי אותו כמה, ארבע, שלוש, ארבע שאלות. הוא כבר אומר, די, אתה חופר לי, מספיק לי. יותר מדי עמוק. אז מה זאת אומרת, שהוא לא חופש את האמת? אז אמרתי לעצמי, וואלה, אנשים, כי לפני כן שאלתי אותו, למה אתה הולך למקום הזה של הרוחניות נניח? אז הוא אמר לי, יש שם אהבה, חברים, חברותה, וכו' וכו'. אז פתאום אמרתי לסימון, אמרתי, וואלה, בן אדם באמת לא רוצה לדעת האמת. כן, עכשיו בוא נהפוך את זה, עכשיו בוא נסביר למה אתה לא מחפש את האמת, ולמה הוא כן מחפש את האמת. אוקיי. מה אתם אנחנו מנסים? הוא פגש בן אדם ברחוב. הולך לרוחניות, לא הולך לרוחניות, לא משנה. ניסה לשאול אותו שאלות. הוא ניסה לעורר לו את המחשבה. מי אתה, למה אתה, איך אתה, כל מיני שאלות. הוא אומר, עזוב, אתה חופר. אז התובנה שלו, מה שהוא הבין, הוא אומר, תראה, הוא לא מחפש את האמת. מה, אתה, אחרי שלוש שאלות אתה מתייאש? עכשיו, אז אני רוצה שנהפוך את זה, שנסביר למה הוא לא מחפש את האמת, ולמה הוא שאמר לו, אתה חופר, הוא כן מחפש את האמת. נו, מה אתה חושב? קודם כל, אני רוצה את השני מרגיש שהוא מצא את האמת. קודם כל, יש לזה אין סוף לבטים. רגע, אוקיי. והוא שהוא חופר, אבל הוא מחפש. אבל הצד השני, אני לא יודע מה הצד השני אמרנו. לא, אני רוצה להגיד מבחינה אובייקטיבית, אם הוא שאל אותו שאלות, הוא אמר לו, אתה חופר לי. איך יכול להיות שהאמירה הזאת נובעת מחיפוש האמת, וזה שהוא הפסיק לשאול אותו שאלות, אחרי שלוש שאלות, זה אומר שהוא לא מחפש את האמת. נכון, זה אומר שאתה לא מחפש את האמת. אם הוא צריך להתעקש. אולי להתעקש, כן, אבל בוא נלך. למרות שזה תלוי דבר בדבר, כי אם תצליח להסביר לי למה הוא אמר לך אל תציק לי עם שאלות, זה נובע מחיפוש האמת, אז בעצם נוכל להבין למה אתה לא חיפשת את האמת. נכון? בוא נלך על הפשוט, למה הבחור הזה שאמר לו, אל תשאל אותי שאלות, למה הדבר הזה עצמו יכול להיות שהוא מבטא שהוא איש אמת יותר גדול מכך? אני אגיד לך למה, בפשטות. נו. כי האמת היא, כשאתה מגיע למקום של אמת. אין שאלות. אין לך שאלה. נניח. לא, אבל זה נכון, אבל הוא לא מאכל לשאול אותי שום שאלה, כי הוא עדיין הולך ושואל שאלות. הוא לא מחפש, הוא פשוט לא מחפש. לא, הוא כן מחפש, אפילו אמרנו שהוא הולך ללמוד, לימודים וזה. לא אומר אבל זה עדיין לא משהו אין פה את האמת. שום דבר לא יכול להגיד שיש אותה אמת. אבל לא, אבל... רגע, אז יש טיעון אחד שאומר, הוא לא רצה לשאול, הוא לא רצה שישאלו אותו שאלות, בגלל שהוא לא שואל שאלות, הוא כבר באמת, נניח. אבל זה לא כל כך נכון, למה זה לא גרם? קודם כל, הוא אמר, אתה חופר אחרי שלוש שאלות. כן. הוא לא מחצה לשאלה הראשונה. נכון. אני יכול להגיד את זה מההתחלה. זאת אומרת, שהוא כאן בעניין של שאלות. אולי הוא לא רוצה את השאלות שלך. יכול להיות. דבר נוסף, במקרה אנחנו יודעים שהוא כן הולך ושואל שאלות. לא בטוח. אנחנו יודעים את זה. לא, אנחנו במקרה יודעים שהוא הולך ושואל שאלות. ודבר נוסף, במקרה אנחנו יודעים שהוא לא באמת הגיע לאמת המוחלטת שהוא לא שואל שום שאלות. הוא כן שואל שאלות. רק הוא לא רצה את השאלות שלך. נכון. אם היית שואל את השאלות אחרות, נגיד, יכול להיות שהוא כן היה זורם איתך בשיחה. יכול להיות. אז למה הוא זה שהוא מה חלתי שאל אותי את השאלות האלה, אתה חופר, זה אומר שהוא מחפש את האמת? למה זה יכול להיות שזה מבטא חיפוש האמת? אבל אני רוצה להסביר, מה שאני אומר עכשיו, זה בעצם להסביר שכל אחר, שלמה לפעמים בן אדם לא מחפש את האמת, כי הוא מחפש את האמת. זאת אומרת, כל אחד ואחד פה, יש בתוכו חלקים שהוא אומר, אבל למה אני לא מחפש את האמת? למה אני לא מעמיק? ולפעמים זה שאתה חושב שאתה לא מחפש את האמת, זה בגלל שאתה מחפש את האמת.
אז לכן עכשיו שאנחנו מדברים על, על ההוא, זה בעצם להסביר איך יכול להיות שכל אדם ואדם, לפעמים הוא לא מחפש את האמת, הוא כאילו בגלל שהוא מחפש את האמת. מה את רוצה להגיד? רציתי להגיד שאולי שמעני שאל שאלות שהן לא באות מתוך רצון באמת לחפש את האמת, אלא מתוך רצון להוכיח משהו, זאת אומרת, אני לא יודעת. לא, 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 זה אין אחר, אנחנו לא מדברים על האינטרס של שלומי למה הוא שם, אנחנו מדברים למה הוא שאמר לו, אל תחופר לי, למה הוא יכול להיות שאמר את זה מתוך חיפוש האמת. מבינה אותי? תשכחי מה שלומי, מה האינטרס של שלומי. למה יכול להיות שבן אדם שמחפש את האמת יגיד לשלומי אתה חופר? לכאורה, למה הוא אומר לו את זה אם אתה חופש את האמת? אז בואו נחפר ביחד, בואו נחפר. כן, בואו נחפר. כי אם הוא מחפש את האמת במרכאות ומגדיר את עצמו ככה, שמרגיד את עצמו מהאמת. לא, לא, זה כבר אמרנו בהתחלה, אמרנו, לא, אבל אמרנו, אתה אומר, אז כל שאלה... נכון, כל שאלה היא מרחיקה. היא מרחיקה. לא, אבל אותו בן אדם, זה לא שכל שאלה הוא לא מוכן לשאול. זה לא שהוא לא שואל שום שאלה, הוא אפילו הולך כל יום ויש לו שיעור שהוא שואל. אבל את השאלות של שלומי הוא לא רצה, ואני טוען שהוא לא רצה את השאלות של שלומי בגלל שהוא מחפש את האמת. שלא יראו לו את האמון שיש לו בדרך שהוא נמצא. אז למה זה נקרא שהוא מחפש את האמת? כי באמת אין שאלות של שלומי, זה השאלות שלו. עוד פעם? כי? באמת אין שאלות. לא, אז אתה עוד פעם חוזר, אתה עוד פעם חוזר. תקשיב, אתה עוד פעם חוזר לשכל שאומר שבאמת לא שואלים שאלות. אבל הוא לא אמר לו את זה, אל תשאל אותי שום שאלה, אני לא מעניין אותי. הוא דיבר על השאלות שכולנו יודעים, שהוא אמר את זה בגלל השאלות הספציפיות. אם זה היה שאלות אחרות, מה שלומך, מה אתה חושב, איך להיות מאושר. כאילו לזרום איתו יותר. כן, יכול לזרום איתו יותר. רק השאלות הספציפיות האלו הוא לא רצה אותם. אני טוען שהוא לא רצה אותם כי הוא מחפש את האמת. בהתחלה... אולי כי זה מביא אותו לאמת מוגדרת שהוא לא... אבל גם עכשיו הוא באמת מוגדרת. מה, הוא לא רוצה אמת מוגדרת? אולי זה פוגע לו בטוח. לא, כי הוא יודע שהאמת היא לא מוגדרת. טוב לו עכשיו. מה, פתאום מישהו בא מתחיל לקשקש קשקושים עם שכל כזה שעושה בלגן, אז לא רוצים. אז אתה מצדיק את מה שהוא אומר, שהוא לא מחפש את האמת. לא, לא. כי טוב לו. לא, כי טוב לו זה אמת, מה זה? אוקיי. זה הולך ביחד ולא בינתיים, אצלי כרגע. אז אם, אז אם יש לו שכל מסוים וטוב לו כרגע, אז מה, מה אתה מקשקש קשקושים? זה לא... איפה? אני רוצה עם האמת. אולי... האמת זה... טוב, אחדות. אולי מה? אולי זה אולי יוצא מבלת הנחה שהוא יודע איך להגיע לשם, וזה מסיח את הדעת שלו. שאלות לשלום. תראה, בוא, אני... תסתכל. קודם כל, כל אחד מחפש איכשהו את האמת, לפחות קצת, למה? כי אם בן אדם לא מחפש את האמת בכלל, אז הוא היה מרגיש טוב עכשיו מושלם. כי, אבל למה בן אדם לא מרגיש עכשיו טוב מושלם? כי הוא אומר, אני לא מרגיש באמת טוב עכשיו. כאילו, בן אדם, כל אחד רוצה להרגיש טוב באמת. כי אם היית רוצה להרגיש טוב לא באמת, אז תגיד שאתה מרגיש טוב וזהו, לא, אבל זה לא באמת. עכשיו, קודם כל, כל אחד איך שהוא מחפש את האמת. עכשיו, השאלה היא זה איזה אמת אתה מחפש, מה אתה מגדיר כאמת? עכשיו, אצלו, אתם, אני לא אומר שהוא האמת לאמיתה. לא, אבל לא, אני רוצה שתוכח לי שהוא הוא, הוא עצמו, הוא בדבריו, הוא כן שם, הוא כן שם, לא, לא... כן שם, אני אין לי פתאום אמת לייט. הוא שם. אתה תירגע, תקשיב שנייה, תקשיב. לא, אתה לא באמת שם. תקשיב, בוא נעשה לך משהו, הוא רוצה... הוא לא מרגיש טוב, זהו? לא מספיק לי אמת חצי. תקשיב, תקשיב, תקשיב. מהצד של כל אחד... אז מה שהוא עושה זה אמת המוחלטת, בסדר? מהצד הזה. לא מהצד הזה, הוא לא יכול לראות את אמת מוחלטת. כאילו, מהצד שהכל שווה, אתה באמת המוחלטת, הוא באמת המוחלטת, וזה שווה. אבל אנחנו עכשיו מדברים בפרספקטיבה של צמצום. אני רוצה להראות איך מה שהוא מדבר, שאומר אני לא רוצה לשמוע אותך, איך זה יכול להיות שזה נובע מתוך אמת. ולמה אני בעצם אסביר את זה? כדי שאתה תדע שאם יש בתוכך כוחות שלא רוצים לשמוע, שתבין למה הם מחפשים את האמת. זה הסיבה שאני עושה בקורים האלה. ברור, ברור. עכשיו, לא, אבל אתה, מה אתה עושה? אתה דו-שיח. בסדר, אני אומר, אבל אתה כבר ישר שפט את ה... אבל אתה כבר ישר שפט את הדבר הזה, הוא לא מחפש את האמת. לא. לא אמרת הוא מחפש את האמת בדרכו שלו, לא אמרת שהוא חושב שאתה שקרן, לא אמרת שהוא... אולי... או אותך, כי הוא בכלל חושב שאתה מרחיק אותו מהאמת. לא אמרתי שהוא לא מחפש את האמת זה, חשבתי ש... לגמרי. בוא ניתן לך קו חשיבה. אמרתי שהוא יש לו לימית. בוא ניתן לך קו חשיבה, אולי לך יש לימית. גם? לא, אני כאילו רואה את ההיפוך. גם אם הוא לא מחפש את האמת, הוא מחפש את האמת.
לא, אני רוצה להסביר איך יכול להיות שמתוך חיפוש האמת הוא אמר לו שהוא לא רוצה לשמוע אותו. זה כאילו, למה הזה שהוא מחפש את האמת, בגלל זה הוא אמר לו שהוא לא רוצה לשמוע אותו? זה מה שאני רוצה. אולי הוא לא רוצה את האמת. לא, אז אני רוצה להביא לך ספר שתבין שאיך יכול להיות שכשאמר לך אני לא רוצה לשמוע אותו. אז קודם כל סתם שתדע שאם אתה רוצה להרחיב את החשיבה, אז תשאל את עצמך, נגיד, מה לדעתך אני הייתי עושה? כאילו אליעד, מה אני הייתי, איך אני תתקשר איתו? הרי אם בן אדם נגיד אומר לי חופר, הרי מבחינת היכולת שלי הייתי יכול לדבר איתו על מה שהוא רוצה, והייתי יכול לדבר איתו על מה שאתה רוצה ועל מה שהוא רוצה בו זמנית, זה נכון? האם אתה מודע לזה, למה נניח? אני לא יודע. אתה לא יודע. אני לא יודע את הרצון שלו. לא משנה מה הוא רוצה בכלל, עוד פעם אתה נתפס לי. כל דבר שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, מה שהוא מאמין. לא, הוא לא רצה אותו, פתאום אני מדבר איתו, פתאום יש לו שיעור בפיזיקה. אתה תלמד משהו, אני מסביר לך עוד פעם. הוא, יש לו את התפיסת חיים שלו, נכון? יש נגיד בפייסבוק אחד שיש לו את התפיסת חיים שלו. ואתם כל הזמן רבים איתו ורבים איתו ורבים איתו ורבים איתו. ואין לך כוח, והוא לא מחפש את האמת, וכל מיני סביב, אבל זה לא נכון. אני מסביר לך משהו. אני אמרתי שהוא לא מחפש את האמת? אני אומר, לא, הוא חושב שאומרים שהוא לא מחפש את האמת. אבל אני רוצה להסביר משהו נכון. חושב שהדרך שלו הוא אומר, אתם אומרים שאני שקרן. לא מחייב. הנה, אתה חושב שדרך שלו בעייתית, אז אני חושב שדרך שלך בעייתית. זה מה שאני מנסה להסביר לך. אמרתי שזה לא מחייב. לדעתי. תקשיב, אתה אומר לא מחייב, ואתה עושה טובה בשביל הפרוטוקול, אומר זה לא מחייב. לא, לא. אבל כשאתה אומר זה לא מחייב, אתה באמת מבין למה ההיפוך של מה שאתה אומר נכון? כאילו באותו שכל שאתה מבין שהוא לדעתך הוא לא מחפש את המטר, אם באותו שכל אתה מבין למה הוא גם כן מחפש? אז אני רוצה להגיד מה לדעתי חסר אצלך. מה שחסר אצלך זה שאתה לא מספיק מחפש את האמת. ולכן יש לך את הקונפליקטים עם החברה לחיילה. נסביר לך מה זה אומר, לחפש את האמת, אתה מחפש את האמת, אבל אמת מוגדרת. למה אני אומר שאתה מחפש אמת מוגדרת? כי אם הייתה בכלל לא מוגדרת, היית רואה את ההשתקפות שלה אצל כל הדעות בעולם, ואז את כולם היית יכול, אם היית רוצה, לחבר לאמת שלך דרך ההשתקפות שלהם, דרך הלבוש שלהם. זאת אומרת, אם יש לך רעיון מסוים, ובא בן אדם ואומר לך רעיון הפוך, כמו בפייסבוק, בוא נקצין את זה. אתה אומר, א', הוא אומר לך היפוך. עכשיו, אם היית איש אמת, היית מבין למה מה שהוא אומר זה נכון, והיית יכול לקחת את מה שהוא אומר, ולהקצין את מה שהוא אומר, בהזדהות שלו, הוא מזדהה עם רעיון מסוים, ואתה מביא לו את ההיפוך. הוא מביא לו את זה, אתה מביא לו את ההיפוך, אתה מביא לו את ההיפוך, אז יש קונפליקט. אבל אם היית איש אמת, אבל אתה איש אמת חלקית, כי אתה אומר, לא, אבל זאת האמת, זאת האמת, מה שהוא אומר זה לא האמת. אני לא אמרתי שזה לא האמת. אבל בדיון, בדיון תמיד אומרים לו את ההיפוך, אבל נכון? לא, שאלתי את כל השאלות. אז לא, אבל תיכנס, אני אומר על הקונספט, שמישהו אומר טיעון ותמיד מביאים לו את ההיפוך. אני אומר שאיש אמת אמיתי, אבל איש אמת אמיתי, הוא היה אמור להגיד לו, מה אתה חושב? אתה חושב ככה? אין בעיה, בוא נפתח את הרעיון של מה שאתה חושב,